יוסי קופרבסר כבר איתנו, אני עוד לא רואה אותו, אבל הוא כבר איתנו, אז שלום לך יוסי קופרבסר, מיד גם נראה אותו. בריק, שלום לך. הנה, אנחנו רואים את יוסי קופרבסר, דקה קלה. בריק לגמרי טועה, כותב גואה 93, אולי ב-93 הוא היה בגואה. בריק לגמרי טועה בקשר לכניסה לרפיח. אמר שיהיה אסון גדול אם ניכנס, אלפי הרוגים וכולי, זה לא קרה, אז אני מאוד מקווה שהוא טועה גם כאן, ואיציק אני מבקש קצר. קודם כל, עוד פעם, זה הדוגמה של בורות מוחלטת, שאין לו מושג מה קורה ברפיח. מה שקורה ברפיח, אנחנו נכנסנו, נמצאים למעלה, נהרגנו על ידי מטענים, וזה נכון, לא הרבה מדי, אבל לא מעט. ההודעות של הרמטכ"ל אישית, שהרגנו שם 900 מחבלים, זה בלוף הכי גדול אי פעם. אני אומר את זה, אני מדבר עם המג"דים, תקשיב טוב. אתה אומר שזה בלוף? בלוף, אני מדבר עם מפקדים שנלחמים שם, עם חיילים, אומרים בריק, אנחנו לא פוגשים אותם. הם מסתתרים והם פוגעים בנו עם מולטט ומטענים ומלוכדים, אנחנו לא נלחמים פנים אל פנים, הם לא רוצים, לכן הרגנו כמה עשרות, אנחנו 4 חודשים טוב. שם, אנחנו שם, רק שנייה. בניגוד למה שהצבא אומר, המנהרות מתחת ציר פילדלפי פתוחות, 50 מטר מתחת למקומות שאנחנו יושבים, לא חסמנו את אמצעי הלחימה, אז זה עשה לנו אסון בעולם, אנחנו היום מוקצים מבחינת מאוס, גם בית הדין להאג קבע שאנחנו פועלים והורגים את חפים מפשע, יש לזה מימד נורא והיום של בידוד מדינת ישראל, על משימה שלא הביאה שום תועלת, אלא להפך, ואם אתה עוד לא הבנת את זה, כדאי שתלמד ותפסיק לבלבל את המוח, זה הכל. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. וואו. יוסי, לפני שאני מבקש ממך, אני כבר מבקש ממך להגיב, אבל לפני שתגיב, אחד, אני מבקש מכם לייקים, ככל שתעשו יותר לייקים, תפוצת השידור הזה יותר גדלה והולכת, חוץ מזה, בחמישי, בשמיני, מתקיים ערב, שאנחנו עושים 1 לחודש. הפעם עם אליהו יוסיאן בזום, אתם שואלים, הוא עונה, אין מנחה, אין מראיין, אין מי שיפריע לכם. אין, אפילו אף אחד מאיתנו לא. אבל על מנת לעשות זאת, אתם צריכים להירשם מראש על ידי הצטרפות, רק המצטרפים למועדון החברים שלנו יכול לעשות זאת, היחידה, זהו, הלינק הוא מתחת לנגן, תלחצו, תיכנסו, החיבור ברור, ואנחנו, אני חוזר ומזכיר לכם, מבקשים את תמיכתכם מתחת לנגן וכולי. טוב, שלום לך, תת-אלוף יוסי קופרבסר, לשעבר ראש מחלקת המחקר באמן, נכון, אני צודק, ועוד כמה תפקידים בנבחרים. בבקשה? קוראים לזה חטיבת המחקר, אבל בסדר, כן. בסדר, אוקיי, עדיין אותו תפקיד, אותו תחום, כמובן יותר גבוה. תגובתך לדברים של האלוף בריק. אני שמעתי רק את הסוף, אז אני קשה לי לומר תגובה יותר רחבה, אבל אני חושב שצריך לקחת במידת אמינות יותר גבוהה את הדיווחים של צה"ל לגבי מספר הנפגעים. לפחות אני ניסיתי לברר עד כמה בצה"ל, עד כמה הדיווחים האלה מתבססים על עימותים בשטח של נפגעים מצד חמאס, ולטענתם הם סופרים רק כאלה שהם יכולים לאמת בצורה מוחלטת שאכן נפגעו. אז אם זה כך, אז אם אומרים 900, אני לא יודע אם זה באמת 900, אבל זה כנראה מספר יותר גבוה מהמספר שבריק מציין. שוב, אין לי מקור מידע עצמאי כדי לומר כמה באמת נפגעו. אבל שמעתי את קולות הפיקפוקת בפיך, האם אני צודק? לא, אני לא. המספר 900 הרוגים. אז אני חושב שהמספר, 900, תמיד המספר שצה"ל משתמש בו הוא מספר עגול, והמספרים כנראה לא עגולים, אבל זה סדר גודל, שעל פי המדידות שעושה, הבדיקות שעושה צה"ל, כנראה הוא פחות או יותר נכון. בריק מטיל בזה ספק, אני חושב שאנחנו לפני שאנחנו מטילים ספק בדיווחים של צה"ל. ההבדל ביני... רגע, תן לו, הוא לא יכול... לא, ההבדל שאני מדבר עם המפקדים שנלחמים שם, הוא לא שומע אותם. מצוין, תן לו לגמור.
כן. כן, לא, גם אני מדבר עם חיילים, אני גם מדבר עם חיילים, לפעמים העדות של חייל פה וחייל שם, פחות יוצר את התמונה המלאה. קשה לי לומר, אבל אני חושב שצריך לתת... אני בתור פשרן לאומי, המרחק ביניכם, יוסי, המרחק ביניכם הוא לא כל כך רב. איציק הרבה יותר פסקן ממך, ואתה בעצמך אומר שאתה מטיל ספק, וטל מאיר הערה... אני אומר שאני דווקא נותן אמינות, אני בניגוד לאיציק, אני חושב שצריך לתת מידה של אמינות גבוהה יותר לדיווחי דובר צה"ל, ולהיזהר לפני שמטילים ספק בדיווחיו. טוב, מיד איציק תענה לו, רגע, אז עוד לא מספיק, אני רוצה להוסיף הערה של טל לדיון כאן, אומר טל, טוב, נניח שזה לא 900, רק 500, אבל הרג של 12-13 אלף מחבלים בסך כל המערכה, עניין לא פשוט, זה 50% מכוחו של החמאס. היות ולי יש שיחות כמעט כל יום, עם לוחמים, עם מ"פים, עם מג"דים שנמצאים בשטח כבר 5-4 חודשים ברפיח. באומרם מה? באומרם אין מפגש עם החמאס, אין לחימה של פנים אל פנים. אי אפשר להרוג מאות מחבלים. אנחנו יושבים בשטח... אתה מדבר על רפיח. על רפיח. לא על סך. אנחנו יושבים היום בשטח נקי, שקט לחלוטין. אנחנו כשנכנסים לבתים לא מבוקרים, ואנחנו לא בודקים את עצמנו, אנחנו מתפוצצים. אין שום... אני אומר לכם, האנשים הכי בכירים שנלחמים שמה, כמה עשרות, ואני אגיד לך עוד מילה, לגבי מה שדובר צה"ל מספר לנו במלחמה בח'אן יונס ובכל המקומות האלה, בערך 8 חודשים, המספרים שהוא זורק, 100 נהרגו, 1,000 נהרגו, 13,000. חבר'ה, אני אומר לכם, אין לזה שום אחיזה במציאות. ועוד פעם אני אומר לך, אני מדבר עם מפקדי אוגדות, טוב. עם אלופי משנה, שנלחמים שם, אומרים בריק, והם מספרים. דרך אגב, עכשיו יצא בחור, אלוף משנה, חזי נחמה, שאומר בקולו, אנחנו משקרים את הצבא, דובר צה"ל וחבריו, שאנחנו פותרים את בעיות המנהרות, ואני אומר לכם שאחד שנלחם, אלוף משנה המפקד חטיבת אלכסנדרוני, שנלחם שם עכשיו מספר חודשים, ואומר, אנחנו לא עושים את המנהרות, אנחנו קוראים בפירים, זה 100 מטר פנימה, כל היתר נשאר חופשי, אבל מספרים לעם ישראל שאנחנו עושים מנהרות, מבלפים את הציבור, זה אומרים מפקדים הכי בכירים בלחימה. יוסי קופר-וסר, תגובתך. אני חושב שאנחנו פגענו בהרבה מאוד מנהרות, ואכן לא השלמנו את הטיפול במנהרות, כולל לא במנהרות מתחת לציר פילדלפיה. אני חושב שבעניין הזה בריק צודק. לכן יכול להיות שממשיכה להתנהל פעילות הברחה דרך המנהרות האלה, ויש בפנינו עוד הרבה עבודה. אני לא חושב שיש ויכוח בעניין הזה, יש עדיין הרבה עבודה בפנינו, ועם זאת הנוכחות בשטח מאפשרת לנו להגיע לאותן מנהרות, צריך נוכחות מתמשכת שם כדי לטפל במנהרות האלה בצורה אפקטיבית, וזה ייקח זמן, בהחלט לא השלמנו את הטיפול במנהרות, זה אני מסכים. איציק רוצה להגיב, אני אתן לך מיד, אני רוצה להשחיל כאן, איציק בבקשה. אני אומר, בשביל להרוס את המנהרות היינו צריכים להישאר שם השנה, והיה אפשר להרוס, אבל אין לנו יכולת להישאר, משום שאין לנו כוח להמשיך להישאר לאורך זמן, ולכן עברנו לפשיטות. עם פשיטות של כניסה ויציאה לא יכולים להרוס מנהרות. 100 קילומטרים, כך אי אפשר. אז העלינו את סוגיית המנהרות, ומיד אני רוצה לחזור ברשותכם עם שניכם לצפון. בסופו של דבר זה בוער, וזה חי, היום בנורא, אבל חי. שמע, קראתי מאמר ארוך ומעמיק על סך כל המערות, נקרא לזה, המנהרות שנמצאות בתוך עזה. והכותב, שאני זוכר כרגע את שמו, עשה חלוקה לשני סוגים של מנהרות. מנהרות קטנות ושכונתיות, שבהם גם כן יש חדרים ענקיים ובתי ייצור, בתי מלאכה, מחסני אוכל, כל מיני דברים, ומנהרות ענקיות שהן אסטרטגיות שמאפשרות לעבור את כל הרצועה מצד לצד וכו'. אנחנו במנהרות הגדולות מצליחים לטפל בשלב זה, יוסי? באופן חלקי כן, טיפלנו בכמה מנהרות כאלה, ואנחנו ממשיכים לחפש אותן ולטפל בנוספות, ואני מסכים לגמרי עם ברית שזה מחייב נוכחות מתמשכת בשטח, ושיטת הפשיטות איננה מתאימה לטיפול במנהרות ולטיפול בסיכול התשתית העצומה שחמאס בנה. זה נכון אגב גם למנהרות הגדולות וגם למנהרות הקטנות, וזה מהלך מתמשך. אני חושב שאנחנו צריכים לשלוט בשטח לאורך זמן, גם אם זה נטל לא מבוטל, כמו שכולם מבינים,
אבל לא יהיה לנו ברירה, אם כן אנחנו נחזיר את השטח לידי חמאס, שיוכל להמשיך לבנות על אותן מנהרות שכבר שנשארו מאלה שבנה קודם לכן ולבנות חדשות. ונראה לי לא יהיה לחלוטין. יוסי, האם מה שאני שומע בדבריך זה הדבר הבא? אל לנו לעזוב את ציר פילדלפי, אל לנו לעזור את ציר נטפים, או נצרים, סליחה, אוקיי. אנחנו צריכים להישאר בשני המקומות, בשני הצירים האלה, להרבה זמן, ולהשמיד ככל שניתן את המנהרות, וזה יעדנו הגדול. זה מה שאתה אומר? א', זה נכון, וב', אני חושב שאנחנו גם צריכים להישאר בשטחים נוספים, בצפון הרצועה ובמרחבי הדרום, דרום הרצועה, ולטפל בצורה יותר אינטנסיבית ומקיפה במנהרות האלה. עדיין יש בכל המרחבים האלה, אנחנו שומעים על מנהרה שהתגלתה באזור ח'אן יונס, ועל מנהרה שמתגלית בצפון הרצועה, וכמעט כל פעם שאנחנו נכנסים אפילו לגיחה מסוימת, אנחנו מאתרים מנהרות נוספות. זאת אומרת, התשתית הזאת, התשתית התת-קרקעית עדיין, חלקים נכבדים ממנה לא טופלו, ואנחנו צריכים לשהות בשטח כדי להגיע אליהם. אני מקווה שהמודיעין שאנחנו עושים, מתוך אלה שאנחנו עוצרים, ומתוך החיכוך עם השטח, כלומר, אפשר לנו להגיע לאחוזי טיפול הרבה יותר משמעותיים בתשתיות האלה לאורך זמן. כלומר, מה שיוצא מדבריך הוא שבעצם, או אנחנו לא צריכים לנהל כרגע יותר מסע ומתן עם החבורה של החמאס, לא משנה כמה מדינות מעורבות בתוך זה, או לחילופין צעדיו של ביבי נכונים, כי הוא כל הזמן משחק ודוחה ועושה וזזים מצד לצד, מרוויחים זמן, בזמן הזה הורסים עוד ועוד מנהרות. ובעצם התוצאה היא לא יהיה מסע ומתן אמיתי. לא, הוא לא אומר את זה. אני שואל אם זו המסקנה, שהוא לא אומר אני יודע, אבל השאלה אם זה לא המסקנה המתבקשת. לא. תן לי להגיד מה אני אומר, אז אני אגיד לך מה אני אומר. אני אומר שאנחנו צריכים לנהל מסע ומתן, כי יש גם בעיה של החטופים פה, זה לא, אנחנו לא... על זה אני מדבר, אנחנו מדברים על החטופים. יוסי, אנחנו מדברים על החטופים. כלומר, אולי לא. ברור, אבל אני אומר, המטרה שלנו איננה רק לסכל את התשתיות של החמאס ולפגוע ביכולות הצבאיות שלו, אלא גם לשחרר את החטופים. אני חושב שהלחץ הצבאי, ככל שיגבר, ישפר את יכולתנו להשיג עסקה נוחה יותר, מקובלת יותר מבחינת החטופים, וגם יקדם את היעד של מיטוט התשתיות הצבאיות של החמאס. וזה מה שעשינו, ולכן בניגוד למה שאמר בריק, אני חושב שהיתרון המרכזי של הכניסה לרפיח לא היה בכמות המחבלים שהרגנו, או ביכולת בתוך זמן קצר לטפל במנהרות, אבל זה כן הפעיל לחץ על חמאס, והביא בסופו של דבר לאיזושהי הגמשה בעמדותיו, שהופכת את האפשרות של הגעה לעסקה לאפשרית. קודם לכן זה היה בלתי אפשרי, ועכשיו זה אפשרי. עדיין יש מכשולים, לא ברור שנצטרך להתגבר עליהם. טוב. אבל לפחות זה אפשרי. אוקיי, בריק, תגובה קצרה מאוד, אני רוצה לחזור ללבנון ולמודיעין הפעם. אני חושב שאם אני שומע טוב את יוסי, הוא מסכים איתי שבשביל היום לנצח את החמאס, היינו צריכים להישאר בשטח, לא רק בעל ציר פילדלפי ונצרים, אלא בשטחים נוספים, שנה שלמה, עם כוחות שנמצאים שם, שיש כוחות שיחליפו אותם, ולהרוס את המנהרות ולהקים ממשל שיחליף. זה הדרך לנצח. אבל היות, וגם אם אנחנו רוצים עכשיו, כמו שיוסי אומר, להיות שם, אין לנו את הכוחות להיות שם, משום שאנחנו חסרים בשש אוגדות. וחלק מהכוחות צריכים לשבת בלבנון, ואם נרכז כוח בלבנון, נצטרך להוציא מעזה, ואם יתפתח משהו ביהודה ושומרון, נצטרך להוציא מעזה. זאת אומרת, הגענו לגודל של צבא שלא מסוגל לתת תשובה. אבל אם היינו בגודל מתאים, היינו יכולים לעשות גם מה שיוסי אומר, להיות שם לאורך זמן, לחסל את המנהרות ולנצח אותם. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.